מודה אני כל בוקר שהחזרת את נשמתי. מודה אני על בגד שהנחת על גופי, שלא יהיה לי קר, אתה שומר עליי. מודה אני כל בוקר על האור, על עצם היותי. מודה אני על
את אלוהים כשרה, רבקה, רחל ולאה. יברכך השם וישמרך. יאר השם פניו אליך מחונקה. יישא השם פניו אליך וישם לך שלום. ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם. מזל טוב לכולם. שמודה אני לך